טוב, אז נראה לי שסיימנו עם גריפית. מה יש לנו עכשיו? נראה לי הקומדיות. חכי שנייה, אני הולכת לשירותים. נראה לי ננעלנו. רגע, אז גריפית היה גזען או לא? אני לא מבינה כלום מהמאמר. נעמה, ננעלנו. מה עשינו? דווקא היום. מה יש היום? סתם, אני יוצאת עם מישהו. אוהד, מהעבודה. את רצינית? טוב, הוא לא כזה גרוע. את צוחקת עליי. לא, אני פשוט חושבת שהוא סבבה. מצחיק האוהד הזה. מה זה אמור להביע? סתם, הוא לא הטיפוס שלך. מה, מאיפה לך? אני מכירה את אוהד. מה זאת אומרת מכירה? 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 נו מה?